בואי, מה זה הדבר הזה? איזה בניין. מה זה? מה זה? למעלה יש מרפסת, סורגים, חלונות. בואי נתקדם, בואי נראה מה זה. מעניין, מה זה? מעניין מה הדבר הזה. תראי, כתוב שם משהו. בואי נראה מה זה. מה כתוב שם? ממש. בניין שונה, מעניין. בניין ישן? בקריית ביאליק? בית אפרים וסבינה כץ. וואו. ויש פה שלט. אני הולכת רגע לראות מה יש שם בחלון. בואי ננסה להיכנס. בואי קודם נראה מה יש שם בחלון. אולי נראה משהו. אוי, יש פה כל מיני דברים מעניינים. איזה קטע. וואו. בואי. בואי ננסה להיכנס. אולי אנחנו יכולים לראות מה קורה שם בפנים. באים?